כל החוקים שהעבירו חברי כנסת ערבים אינם נוגעים ישירות לבעיות הקרדינליות של החברה הערבית, כי אחרת לא יצליחו להעביר אף חוק. מצב דברים של גזענות בלדה וחוסר רצון לאפשר לאזרח הערבי לנהל אורח חיים נורמלי. ניסינו בעבר, ועדיין מנסים בכל דרך, לשנות את המצב. טרקנו וטורקים כל דלת, קיימנו אין ספור פגישות עם שרים ומקבלי החלטות, השתמשנו בכל הכלים העומדים לרשותנו, אך עדיין ללא תוצאות של ממש. ניסינו גם את מערכת הצדק ובתי המשפט, אך גם אותם לא מצאנו בצמתים החשובים ביותר לגורל החברה הערבית במדינה. לא מצאנו את בתי המשפט, לא בחוק הלאום, לא בחוק האזרחות הגזעני, שאין כמותו עלי אדמות, לא בחוק קמיניץ, שרודף את האזרח הערבי כל יום בפרנסתו ובקורת הגג שחי תחתה, ולא באף חוק מפלה ומעגן את הגזענות במדינה. ראינו את הבתים שלנו שהוקמו על אדמות פרטיות. שלנו, נהרסים מעל ראשינו. מצד אחד המדינה לא אפשרה תכנון, היושב-ראש, ולא אפשרה הרחבת שטחי בנייה, אך מן הצד האחר היא מפעילה גדודים של פקחים, חדורי שנאה ואידיאולוגיה של עליונות הגזע היהודי. הם מסתובבים כל יום ביישובים הערביים כדי לחלק צווי פינוי וסילוק.